רוב אזרחי ישראל מעולם לא ביקרו בבילעין, נבי סלח או בגדה המערבית בכלל. הם סומכים על אמצעי התקשורת שיספקו תמונת מצב עדכנית ואמינה על הנעשה בגזרה השנויה במחלוקת. אך האם אמצעי התקשורת ממלאים את תפקידם? לפני שנה, ג'וואר אבו רחמה, תושבת בילעין בת 36, נפגעה בהפגנה נגד גדר ההפרדה ונפטרה למחרת בבית החולים ברמאללה. גרסת הפלסטינים הייתה שג'וואר נהרגה משאיפת גז מדמיע שנורה על ידי החיילים, בעוד הצבא טען שג'וואר כלל לא הייתה בבילעין ונפטרה מסרטן. למרות הגרסאות הסותרות, התקשורת הישראלית ברובה אימצה את גרסת צה"ל. מה קרה בבילעין בסוף השבוע? שום דבר, אומר צה"ל. מותה של המפגינה הוא המצאה מעל ועטב. אורל, כתבנו. התקשורת הישראלית אימצה באופן מוחלט. הארגונים קשב ויש דין הציגו לאחרונה מחקר אשר בחן את הסיקור התקשורתי של האירוע בו ג'וואר נהרגה. בידיעות ומעריב מבליטים באופן אנונימי חשדות של צה"ל נגד גרסת הפלסטינים. הגרסה הפלסטינית עצמה היא נדחקת לתוככי הכתבות. הפלסטינים, כשהם אומרים משהו, זה חשוד. בחירת הכותרות, בחירת הניסוח, עלילת בלעין, האם זו עלילה? זו שאלה כמעט שיש בה תשובה. מוות בשתי מערכות. לאחר מותה של ג'וואר, בני משפחתה יצרו קשר עם עורך הדין מיכאל ספרד, שהחל באיסוף עדויות. אז אנחנו מבינים את התצהיר של נהג האמבולנס, שהסיע אותה מאזור שבו היא קרסה לבית החולים, שאומר, היא נחנקה מגז. ויש לנו את הסיפור של הבן אדם שניגש אליה כשהיא קרסה, והרים אותה, והכניס אותה הביתה, ואנחנו מתחילים לבנות את הסיפור. ומדברים עם כל הכתבים, מראים להם שזה כך. במיוחד בבוקר קמים, והסתבר שאנחנו דיברנו עם הבן אדם הלא נכון. משום שהאורחים בסופו של דבר עושים מה שהם רוצים, וזה נכון, לכתבים היה את המידע. משום ש... והם, ופה ושם גם הכניסו את המידע, אבל המידע נכנס בצורה כזו שאין לו שום ערך. עכשיו, אני משוכנע שהגישה הזו שלי אין לאורחים, יש לצהל. זה הרי ברור. מותה של המפגינה. בדיווח של ערוץ 10 ששודר יומיים לאחר מותה של ג'וואר, גרסת צהל קיבלה בולטות ניכרת בדברי הכתב ובכותרות המוצגות על המסך. תחקיר של צהל קובע שהמפגינה לא מתה מירי צהל, אלא מתה מסרטן. התחקיר הזה קובע שהמפגינה הייתה מאושפזת 10 ימים בבית החולים הפלסטיני ברמאללה, עם ככל הנראה סרטן הדם. אלא שגרסת צהל שהובלטה באמצעי התקשורת, התבררה כעבור כמה ימים כחסרת כל בסיס. אני הייתי מעורב בניסיונות להדוף את הסיפורים המופרכים, הדמיוניים והמצוצים מן האצבע, שהופצו על ידי, ועכשיו אנחנו יכולים לומר, משום שהמקור הזה הוא נחשף, נדמה לי בג'רוזלם פוסט, אלוף פיקוד מרכז, אבי מזרחי, שבשיחות רקע עם עיתונאים, שהם לא לייחוס, המציא המצאה על מחלת סרטן. עכשיו, יש המון תעוזה לגנרל, לאלוף, שאומר אמירה כזו. התעוזה היא שהוא כנראה בטוח שהכתבים לא ילכו לבדוק. כנראה שבן אדם שמעז לומר דבר כזה לעיתונאים בתדריך, מאמין שזה יעבור, אף אחד לא יבדוק את זה כמו שצריך. כעבור כמה שבועות הצבא שינה את גרסתו. תחקיר פיקוד מרכז אישר שג'וואר נפגעה מגז מדמיע שנורה בהפגנה, אך קבע שצהל אינו אשם במותה. התקשורת הישראלית, כהרגלה, שיתפה פעולה. פה זה ניסוח עובדתי, סיבת המוות של המפגינה, טיפול כושל בבית החולים ברמאללה. מעריב ישראל היום וערוץ אחד מקבלים כלשונה את הגרסה שצהל לא אחראי. המפגינה מתה בגלל מחדל רפואי. היכולת של עורך לנסח כותרת בסגנון עובדתי קובעת באופן עמוק את הרושם של הקורא. מסיקור האירועים שהובילו למותה של ג'וואר אבו רחמה, למדנו שמבחינת התקשורת הישראלית, נציגי הצבא לא מאבדים את אמינותם, גם כשהם נתפסים בשקר.